היי וברוכים הבאים לשיקו שוק, התוכנית שלא עושה שום הנחת סלב. והיום בשבוע כל כך חגיגי שיוצא גיליון שיקו שוק, החליטה סוף סוף להטריח את עצמה ולהגיע לאולפן שלנו רוסלנה רודינה. בין שלל הקמפיינים מצאת גם זמן בשבילנו, נכון? חברים קודם כל, לא? רגע, אז יש לך את סוף טאץ', בוא נראים. יש לי את סוף טאץ', יש לי את אלמרי בגדי ים, שלומית עזרד. גלי. גלי. ויש עוד כמה פרויקטים בדרך שאני כרגע לא... בלי עין רעה, חם ספק. אין, הרע. רוסלנה, את האמת, את מצביעה לעצמך בשיקו שוק ש... לפעמים כן. כן? תגיד לי מי לא. אני יודע, יש כאלה שמות שלא. בסדר, אפשר לדעת בוויינט הכל. איתי בצללי, הסטייליסט של המדינה, התפנה בנועה קירל, נטע ברזילי. מה קורה בלוז? וואה, לוז? עכשיו אני, סתם. אחלה, זה יכול להיות אחלה גיוון. כן? מה אתה אומר על הסטייל של רוסלנה? לא צריך כלום. לא צריך. כמה באמת, אבל המיוצגות שלך, הבנות שאתה באמת עובד איתן, חשוב להן לקבל את חותמת השיק ולא השוק? לא חשוב לנו בכלל. וחשוב לנו קודם כל לעשות לוק יפה ושנועה, ושנועה תצא מהחדר והיא תגיד, וואו, איזה מושלמת אני, או שנטע תגיד, אימא לי, אני קוברת לביונסה עכשיו. זה מה שחשוב. אחר כך מי שאוהב, לא אוהב, זה גם אופנה. איך אפשר לאהוב, כאילו? אז בואו אנחנו נתחיל לחלק שיקו שוק בתוכנית ספיישל. אמרנו, יש לנו גיליון שיקו שוק השבוע. הראשונה לעלות ולבוא היא הקלה, היא אגם רולדברג שקליפה, שימו לב, שלוש שמלות קלה בערב אחד. רגע, קודם כל נחמיא לאלון לבנה שהציב לה את ה... אין על אלון לבנה, סליחה, אני לא אובייקטיבי, הוא חבר שלי, הוא עושה לי בגדים לנטע ולנוע וזה, אבל זה פשוט יצירת אמנות. אתה רואה פה כל סמלה יותר מוצלחת מהשנייה. הייתה סמלת קבלת פנים, הייתה סמלת חופה, וסמלת אפטר פארטי נקרא לזה. אגם, עושה לך חשק להתחתן, רוסלנה? קודם כל, אני שוב פעם לא כזה בעד חתונה, אבל נראה לי שזה יקרה. אבל מה הכי אהבת? וואו, האמת ששלושת המפות, אבל כאילו האמצעית זה קליאופטרה. מת גלה כזה, נכון? בתורה, בתורה. במיוחד שרואים את הבריכה מאחורה, לא סתם ככה לצאת החוץ. כן. לא, אז הם היו חכמים, עשו צילומים בבית של ההורים של דור בהרצליה פיתוח. והגיעו מוכנים. אבל צריך שיהיה שלוש שמלות קלה בערב אחד? וואו, זה נראה לי זה מוקדם. שמונה? לא, אני צריך לחכם את זה. אני הייתי עושה חליפה שמתפרקת. חברים, יש לנו בחירה מהשמלה המנצחת. כן, האמצעית. איזה, איך אני אוהב את ההסכמה. אבל הכל קוטור. הכל מושלם. קוטור ברמות, מזל טוב לאגם ולדור. ובואו תראו גם עכשיו את האורחות המכובדות שהגיעו לחגיגה. יש לנו את אור נדץ, את מור סילבר וחן אמסלם. כל אחד הלכה על צבע אחר, על לוק אחר. אני אומרת... מי עשתה את זה הכי טוב? חן. חן אמסלם? כן, קל. אל תגיד, בגלל שאתה צחקתם ביחד בפעמתה עכשיו. לא רק, קודם כל אני מתה עליה. ואל תשכח שהיא שנייה אחרי הלידה, הכל צמוד, הכל הדוק, והכל בדיוק כמו שצריך להיות. מה דעתך על מור ועל אורנה? מור אני פחות אהבתי את הנעליים. זה נראה לי קצת מוגזם. כזה סטיפי כזה מדי. קרקסתי קצת. גם מור אגב אחרי לידה צריכים להזכיר, זה זמן קצר אחרי לידה ונראית... מצוין. נכון, אני אומרת, אפשר דווקא לא להסתיר את זה, לא להעמיס. ואורנה? סטייל, גם, אבל חן. אני חייב להגיד שאני התעלפתי על אורנה. אני התעלפתי על אורנה, אני פתחתי את האינסטגרם וראיתי ילתה תמונה ואני הייתי בשוק. מור בא לי לקחת את השמלה הזאת, לחתוך אותה לשתי חלקים, אוקיי? לשים טישרט עם החצאית, ולקחת ג'ינס גבוה עם הטופ הזה. כי ביחד זה איכשהו... רגע, אתה אומר עכשיו משהו מהפכני. אפשר ללבוש ג'ינס לחתונה, זה בסדר? יש אישור מאיתי בצללי? מבחינתי ברור. חן אמסלם, מה אתה חושב על ה... חן, רק בא לי להרים לה את השיער לקוקו, ואז הכל היה מקבל משהו יותר קיצי כזה, אם היה לה קוקו פתאום. זה נורא נייטי, זה השורט הזה. חוזר עכשיו, חיים. חזר בגדול. תגיד לי, זה לא מחמיא דבר כזה. זה מנמיך אותי, וזה גם מרזה. אז אני מחפשת דברים ש... היא מחפשת להשמין. הבעיה הפוכה מאיתנו, היא מחפשת להשמין איתה, אתה רואה? חברים, אנחנו רוצים להחליט מי האורחת הכי... טוב, אז אנחנו נראה לי שאנחנו ניפרד, אני אורחת עליכם. אני על אורנה. אני חושב שאני אסכים הפעם עם איתי. אורנה דאצי, המנצחת הגדולה במצעד האורחות. החלטתי לחבר עולמות בין חתונה ממבט ראשון לבין הישרדות, עיר הדולפין ושירי קופרברג, כוכבת חתונה ממבט ראשון, שמצאה בסוף את האהבה שלה את לירן. עיר הדולפין חגיגה יום הולדת, שירי הגיעה לצפות בפרק האחרון של חתונה. אני מתגרד, אני מתגרד. מה מגרד לך? אני אגיד לך מה. זה לא קשור לבגדים אצל הבנות האלה, זה לא קשור לבגדים. זה קשור למה שהן מביאות בפנים. עירה נראית כאילו היא מרגישה אשמה במשהו. אשמה? אשמה. אני אשמה שהחצאית לזה, שזה לא זה, שאני לא טובה בהישרדות. נראה לוק של אשמה. לעומת הבחורה השנייה, שירי,
פעם ראשונה שראיתי אותה בטלוויזיה, לא הבנתי, ועכשיו אני רואה אותה, היא נראית לי אור כזה גדול, וגם אם זה לא סטייל, היא נראית לי סטייל. תבין, זה בא מבפנים, תראי כמה זה בא מבפנים. תראי כמה זה בא מבפנים, תרגישה טוב עם עצמך, את אלם, לא משנה מה תלבשי, גם אם חצאית פרנזים זה לא הדבר הכי מחמיא, וגם היא נראית פשוט זוהרת. חייב להגיד שמאוד אהבתי את החצאית של שירי דווקא, כאילו יש בה, היא גם לבשה אותה כמו שצריך, לא? אוסלנה? לא, אני פשוט רואה את הפייטים האלה, וכמה זה מגרד, וכמה לא נעים לשבת על זה. זה מה שאנחנו הגברים לא יודעים. כן. סליחה. שקע, שקע. איתי, מה מנצח? אני שירי. אז נראה לי שאנחנו נלך עם שירי, בכל זאת מצא אהבה, מגיע לה, מצא את האור. קרוב אצלנו, בעזרת השם. אולי נרשם על העונה הבאה, איתי. לעשות סטיילינג, לעשות סטיילינג. כן, לעשות סטיילינג לקלות. שאלה תשחרר אותי, בוא נראה. כן, ובואו נעבור ליובל שרף, שכיכבה השבוע בפרימירה של נחמה, סדרה בכוכבה באות. היא הפציעה בלוק שכבר ראינו אותו, וזה נכון, של ביבי בלייש, ראינו את זה על לוסי איוב. מה אתה חושב? עוד פעם, אני חושב ש... ביבי זה ביבי, שהוא גאון. אבל עוד פעם, אני חושב שזה כאילו שתי לוקים יש פה. נכון. הייתי מוציא את החצאית, עוד פעם, סליחה על הג'ינס הזה, אז אני שם פה ג'ינס, ויזל כזה גבוה, איזה משהו זה עם החולצה הזאת, נותן לזה קונטרסט. נותן משהו אג'י לחולצה, הקוטור כן. הזאת, או שם את החצאית הזאת, עם... ביחד, השילוב, ביחד, too much. קצת, כן. אני חושבת שזה פשוט, אין לה פרופורציות בגוף, הוא עושה אותה גדולה מדי מלמעלה, ובחלק התחתון היא נורא צרה. אני מאוד התחברתי גם לחלק העליון, לחצאית כזאת. חלק העליון זה צרת המון. היי, חברים, אז אני מחליט שיקו שוק. כן, יצא לא טוב, יצא פעם פחות, יצא שוק קטן כזה, פוק קטן של שוק. ובואו תראו, אחרונה חביבה, אי אפשר לפסס כל שבוע, אנחנו תמיד טועים מה עדן פינס תלבש השבוע. שבוע הלכה על משהו יחסית קצת יותר רגוע עבורה, שוב פעם בפייטים, בנוצצים, עדן פינס חגיגה יום הולדת 22, אני מאוד אהבתי. את השיער, את האיפור. השיער תמיד נראה. עדן היא המקור של הטלטלים. כן, היא המקור. בעצם פרצה אלינו עם הטלטלים. מה קורה בסלאט? סבלה, שוב פעם, הנאצנצים האלה, זה כבר קשה לי, אבל אני אגיד לך מה, נראה לי גם שנה שעברה היא לא עכשיו משהו מנצנץ. היא כל הזמן לובשת משהו מנצנץ. אז אני פחות מתחברת. דווקא בא לי לראות אותה בלוק אחר. איתי, אתה אוהב את השמלת יום הולדת של עדן פינס? אני לא אוהב את השמלת. אני לא אוהב. אני חושב שכאילו עדן, בגלל שכל פעם אני מייצרת לוקים וכל הזמן... מגניבה, אבל חייבים לאזן כל הזמן. גם אני בעבודה שלי, גם עם נועה וגם עם נטע, אני אומר לכם, לא כל הזמן צריך קרקס, צריך לדעת גם לאזן. הפעם פחות הצליח לה, אנחנו אומרים. שוק? הנה עוד פעם, שוק קטן, למדנו כזה בשקט. שוק, שוק. פשוט אומרים את השוק. לא, שוק, שוק. עדן פינס, מזל טוב, ושוק מאיתנו, מה לעשות? זה גם המתנה. עד כאן להפעם, חברים, שיק או שוק, פרוסונה צריכה להחזיר את יאן עכשיו לאיזה חוג שחייה, איפה אנחנו הולכים? נהנית אצלנו? מאוד. לא כל כך נורא, נכון? ממש לא נורא, לא. כיף לך להקשיב לשוק, סוף סוף להיות בצד השני. לא, רק שלא ייחסו עליי, אני תמיד מקבלת שוק. בסדר. אני, אין לי בעיה. איתי. אין על שוק, אחותי. אין על שוק. העיקר מדברים על זה. זה המוטו בחיים, איתי בצלאל, תודה רבה. רבה. רק הצלחה. רק. מסביב לעולם, עד כאן להפעם, שיק או שוק, ותודה רבה שהייתי איתנו. ביי, יוש.